יש מצווה מיוחדת שיש אותה לפני פסח. זה מובא ברמה בסימן תכ"ט, עניין של קמחא דפסחא. מה זה קמחא דפסחא? לתרום קמח לעניים. דהיינו אוכל לעניים. היום זה מתבטא בכסף כי פחות אנשים מכינים מקמח אוכל. מה העניין בזה? למה? למה בפסח יש את העניין קמחא דפסחא? עוד דבר מיוחד יש בפסח, תיקון באוכל, חובה לאכול רק מצה, אסור לאכול חמץ. למה? למה זה החג היחידי? מה מיוחד בעניין? יש פה יסוד נפלא, סוד עצום ביותר. כמובן שזה הרבה הסברים, אנחנו ניגע בהסבר אחד נפלא מיוחד. אומר המשנה בראש השנה, פרק א' משנה ב', שם כתוב שבפסח נידונים על התבואה. בפסח נידונים על התבואה. מה הכוונה? יש תבואה ששותלים, זה בעצם כל הלחם, כל המזון, כל הפת. זה בעצם אי אפשר לעולם להתקיים בלא לחם. מתי נידונים על זה? בפסח. למה אומרים חכמים מזה שהקדוש ברוך הוא אמר להביא לו את העומר בפסח? למה? כדי לברך את כל העומר, זה עושים אותו מחיטים, לברך את כל החיטים של כל השנה. דהיינו שורש כל הפרנסה והלחם, לחם זה פרנסה, לחם לפי התף לשובע, לחם זה סמל הפרנסה. מאיפה השורש? מחג הפסח. חג הפסח זה השורש של הפרנסה של כל השנה. יש איזה עוד רמז נפלא, מי שיסתכל, הרי יש לנו פסוק שאנחנו אומרים אותו 3 פעמים ביום באשרי יושבי ביתך. פסוק שבו עיקר הפרנסה. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. עכשיו ידוע שחייב לכוון בפסוק הזה, מי שלא כיוון צריך לחזור ולהגיד את הפסוק הזה. צריך לכוון קודם כל את הפשט. הפשט חייב לכוון. מה הפשט? שהקדוש ברוך הוא כביכול פותח את ידיו ומשביע לכל אחד כדי רצונו. מוריד שפע לכל אחד כדי רצונו וכדי מה שהוא צריך. אבל באו חכמים ולימדו אותנו שיש שם עוד כמה רמזים של כל מיני מלאכים שממונים על הפרנסה. הם רמוזים בזה. 3 סוגי מלאכים. קודם כל פותח את ידיך, ראשי תיבות, אות פ', אות א', אות י', אני בכוונה אומר אות כי אסור להגיד את השמות שלהם. זה שם של מלאך מיוחד שממונה על הפרנסה. ועוד שם יש, פותח את ידיך, אמרנו זה בראשי תיבות כמו שאמרנו, וזה גם בגימטריה, סמך ואות א' ואות למד. זה בגימטריה, האותיות הללו, זה עוד מלאך של הפרנסה. בסופי תיבות, פותח את ידיך, סופי תיבות, אות ח', אות ת' ואות כ' סופית. זה עוד שם של מלאך של פרנסה. דרך אגב, גם הוא משביע לכל חיי רצון, הוא משביע גימטריה, אות ח', אות ת' ואות כ' סופית. זה השם של המלאך הפרנסה השלישי כמו שאמרנו. מי שיסתכל, ייקח את השלוש שמות של המלאכים המונים על הפרנסה, מה הראשי תיבות שלהם? כמו שאמרנו, אות פ', אות א', אות י' זה פ', ראשי תיבות פ', אות סמך, אות א', אות למד, סמך האות הראשונה. והדבר האחרון זה אות ח', אות ת', אות כ' סופית. ראשי תיבות פסח. לא לחינם. ראשי תיבות פסח לרמוז. הפרנסה תלויה בעניין של פסח. אדם צריך לתת מעצמו כמה שיותר לאחר. כל אחד כפי יכולתו. כמה שהוא יכול, אבל לא להיות קמצן. יש לך תיתן. קמחא דפסחא זה אחד מהדברים החשובים שיש. לתת כמה שיותר, הרי צדקה חשובה כל השנה. צדקה תציל ממוות, אנשים מפחדים מכל מיני דברים, מה יכול לקרות, מה יהיה, תיתן צדקה, תנצל מכל העניינים. חוץ מזה שזה מצווה גדולה, לחזק כל אחד ואחד מה שהוא יכול, בעיקר את עמלי התורה. אנשים שלומדים ועוסקים בתורה האלה, הכי חשוב לחזק אותם. כי כמו שאמרנו, הזכרנו כמה פעמים את הגמרא בסוף מסכת מלאכות, זאת התורה לה עולה, לה מנחה ולה חטאת, כמו שהיה מצווה לחזק את הקודש, את בית המקדש. עכשיו שלנו בית המקדש, כל הבתי מדרשות נהפכו כמו לבית מקדש. למה? כי הגמרא אומרת, מה זה זאת התורה לה עולה, לה מנחה ולה חטאת ולה אשם? מי שלומד תורה כאילו מקריב את כל הקורבנות. דיינו, אתה רוצה לחזק כמו בית המקדש? תחזק את לומדי התורה. תחזק את עושי המצוות. אז זה בעצם קמחא דפסחא. לבוא לעזור אחד לשני. כל הפרנסה תלויה בזה. אדם רוצה שלו פרנסה במשך השנה, יעשה צדקה. ככל שאתה נותן יותר, ככה תקבל יותר מהשם יתברך. כל אחד כפי יכולתו. אבל לא להיות קמצן. יש כאלה מרוויחים הרבה כסף ומתקמצנים על כמה שקלים. תיתן, תקבל. זה הכלל אצל הקדוש ברוך הוא. לכן יש עניין בחג הזה, חג שתלוי בו כל העניין של התבואה, של הפרנסה. לכן גם שומרים בו מעניין של חמץ ומצה. למה? כי אנחנו על ידי האכילה של 7 ימים מצה כמו שצריך, בצורה מהודרת ולזהר בזה מאוד, אתה מתקן את כל האכילה של כל השנה. ועל ידי שאתה אוכל מצה במשך 7 ימים, על ידי אתה מוציא, הרי ידוע מה זה יצר הרע, משול לשאור. השאור שבעיסה מעכב, כמו שאנחנו מזכירים בכמה מקומות. שאור שבעיסה מעכב זה בעצם רמז ליצר הרע.
אנחנו אוכלים לחם כביכול בלי היצר הרע, לחם נקי מחמץ, שזה מצה בעצם. ועל ידי שאתה אוכל את הלחם הנקי הזה, אתה מכפר על כל הלחמים שאתה הולך לאכול במשך כל השנה. על ידי אותו ניקיון שאתה אוכל בפסח, את הלחם בצורה נכונה, ושדאגת לעני לפני כן, דרך אגב שיש מצווה לפני כל הרגלים לדאוג לעני, להסתכל תמיד על השכנים, על האנשים הקרובים, לומדי התורה אם חסר להם, כדי שלא אדם יישב ויאכל בחג, ולחברים שלו הקרובים יהיה חסר לו בפסח. אדם צריך להיזהר בכל החגים כמובן. לכן אדם צריך להיזהר גם בצדקה, להיזהר באכילה כמו שצריך במשך כל השנה, כל אכילה רק אכילה המותרת, כי יודעים כל אוכל שמכניסים, אומרים אחד מהמפרשים, למה התורה הקפידה מאוד על מאכלות אסורות, שזה דרך אגב גם בעניין של פרשת שמיני ועוד כמה פרשיות בתורה, למה הקפידה על מאכלות אסורות? כי כל אוכל שאתה מכניס לפה, הוא לא יוצא איכשהו. כל מי שקצת יודע ברפואה, בדברים פשוטים, עומדים את זה בגן, הוא נהפך לחלק מהגוף, נהיה דם, האיברים גודלים ממנו. אז אם אתה אוכל דברים טובים, האיברים בעצם גודלים מדברים טובים. אם חס וחלילה להפך, אדם בעצם נהפך לחפצה של היתרה או חפצה של איסור חס וחלילה. אם אתה אוכל דברים טובים, אז גם הגוף עצמו נהיה טוב, גם הגוף עצמו נהיה דבר טוב, ולכן אדם נטבע בו מידות טובות, ובמילא יותר קל לו לעבוד על השם יתברך. אדם צריך להיזהר במאכלות אסורות, להיזהר רק דברים טובים לאכול, ולהיזהר להקפיד בפסח, חס וחלילה אפילו מדברים שהם חשש חמץ. רק לאכול כמו שצריך, הכשרים מהודרים, ולא לזלזל בזה. זה סך הכל 7 ימים, 7 ימים סך הכל. היצר הרע מבלבל את האדם. אבל אם אדם יקפיד בזה כמו שצריך, יש שפע ישועות למשך כל השנה בעזרת השם יתברך. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לדעת לפתוח את עצמנו, לדעת לפתוח את הלב כמו שצריך לבריאות, לתת לאחרים כמה שיותר בשמחה, בטוב לבב, ובעזרת השם יתברך יהיה שפע על כל עם ישראל ורק בשורות טובות. שיהיה לכולם המשך אופנה ומענה ובשורות טובות לכל עם ישראל. Thank you.